סבבה. אוקיי. זה מצולם? אוקיי. נראה לי אני מוכנה. חסר את המוזיקת רקע שרואים את הסרטון, פתאום מרגיש שקט מדי. תשומת הקשב תהיה ממש קשה. אם אני אצליח לדבר שרק כשיעל תעשה את זה. יש על שולחן כרטיסיות עם שאלות? לקחת. אני צריכה לקחת פלשקראב, נכון? אני אקריא ראשונה? כן. מה ההבחנה שלך? מתי הובחנת בראשונה ואיך זה היה לגלות את זה? מה ההבחנה שלי? ההבחנה שלי, יש לי ADHD ויש לי דיסלקציה. בעצם בעיות קשב וריכוז ויש לי חשד לחרדות. יש לי דיסגרפיה. פחות או יותר עלה שיש לי דיסלקציה, דיסקלקוליה, כל מיני כזה דברים. היפראקטיבי, עם לקויות למידה ו... אז יש לי גם בעיות קשב וריכוז, ADHD, אני גם לקויית שמיעה. בעיות קשב וריכוז עם היפראקטיביות? דיסקלקוליה, דיסגרפיה, ADHD, ADD, ים של לקויות. עליתי לפני 4 שנים מארצות הברית, וכן יש לי קושי גם עם השפה וגם עם ה-ADHD, וביחד אני כזה, היי! I need help. זה לקות למידה שמתאפיינת בקושי בכתיבה של משפטים ארוכים. כשאני כותבת הרבה פעמים האותיות מתבלבלות לי, השורות מתבלבלות לי, הכתב שלי נהיה מאוד לא ברור, המון המון שקיעות כתיב, וזה בעצם קודם כל מכניס אותי ללחץ, כי לוקח לי הרבה יותר זמן וקושי ממש ברמה הפיזית של לכתוב. זה גם מכניס אותי לאיזשהו מצב שהמוח שלי רץ מאוד מהר והיד שלי מאוד לאט, וככה בעצם נוצר איזשהו פער שקשה לגשר עליו. אני חושב שבהפרעות קשב וריכוז יש לך גלים כאלה של אנרגיה. אתה כזה כאילו לא יכול, יש כמו נוע כזה שמתחיל לפעול ואתה לא מסוגל להפסיק. בדיוק. משהו מגיל 3 או משהו חדשים כבר התחילו לקחת אותי לבדיקות לדברים מסוימים. לא יודע, פשוט ידעתי לתוך זה, וכשאתה גדל לא נראה לי, אני הבנתי מה זה. אז אני הובחנתי בשנה שלישית ללימודים. הובחנתי בכיתה ב', לראשונה נשלחתי לאורולוג, ושם אמי קיבלה את הבשורה. לי אישית זה לא היה קל. בהתחלה, סוג של כזה, איך יכול להיות שאחרי כל כך הרבה זמן הובחנתי, אם בכלל. אמא גם לא קיבלה את זה כל כך בטוב. איך זה היה לגלות את זה? זה דווקא סוג של הקלה, כי את יודעת שיש סיבה לכל הקשיים שלה. השאלה הבאה. את מרגישה שונה מסטודנטים אחרים? אני מרגישה שונה משאר סטודנטים. כן? אבל אני רוצה להאמין שכל אדם הוא מיוחד, כן? כל המיוחדים הם מקסימים ושונים ו... זה היופי שלנו כאנשים. אבל כן, אני מרגישה שונה. אני מרגישה שה... מאמץ שנדרש ממני, והעבודה שאני צריכה לתת, והמשלב שאני צריכה לתת כדי להסביר את עצמי, כדי להוציא את העולם הפנימי שלי, כדי להגיע לנקודה שבה אני ממש את עצמי, הוא עוד, עוד, עוד אחד. אז כאילו, הם מתחילים מפה, אני מתחילה מפה. יש פערים שאתה רואה אותם אם אתה צריך לחזור על משפט כמה פעמים, ואם אתה צריך לקרוא את אותו מאמר הרבה מאוד פעמים, או האם אתה יושב בספרייה די על השעות האחרונות, יש כאלה שמסיים את התרגילים לפניך, ואז אתה אומר, רגע, למה אני כזה, ולמה לא זה הולך ככה? אני תמיד הרגשתי שונה סטודנטים אחרים, אני מאוד מנסה לא להבליט את עצמי. זה היה נורא קשה בשנה הזאת השלישית שהובחנתי פתאום להרגיש את הירידה הזאת, לראות את כולם מסביבי, כן, פתאום קצת יותר פורחים, מצליחים להשתלט על הידע, על החומר ועל הדברים, ופתאום אתה... תובע בעוד ספר ועוד מצגת ועוד הרצאה, ואתה לא כך יודע איך להתמודד. ממש לא רציתי להיכנס לאוניברסיטה. כזה חיפשתי כל דרך אפשרית ללמוד במקום קטן, שיתייחסו אליי, שיהיה איזשהו משהו אינטימי, ולא המוסד הגדול והמנוכר, שכזה אני בורג ואלוהים יודע מה יהיה ומי בכלל יתמוך. היו לי המון חששות. כשאתה מגיע למבחן וכולם כותבים בכתב יד, ואתה בן אדם שמגיע קצת אחרי מחשב, אתה לא מרגיש בנוח עם זה, אתה לא מרגיש טוב עם זה, אתה לא מרגיש מיוחד באופן שאתה אוהב את זה. אתה מרגיש קצת כאילו כל העיניים מופנות אליך, וזה מה שאני לא, אף פעם לא אהבתי. והיו גם הרמות גבה, והיו גם אנשים שבאו ואמרו לי, דורון, מה הבעיה, למה אתה לא יכול לכתוב בכתב יד בדיוק כמונו, זה לא,
כל כך הרבה, זה לא כזה מסובך. איך אני מתמודד עם הקשיים האלה? למה אני? הרבה פעמים אתה שואל אותך, למה אני? למה אני לא יכול לקרוא משפט ופשוט להבין אותו? אני חושבת שבגלל שאני רואה את העולם שונה, ואני חושבת שאני באמת רואה את העולם שונה, קשה לי. כי זה אומר שאני צריכה להתאים את עצמי לשפה אחרת, להתאים את עצמי לאיך שמישהו אחר רואה את העולם. וזה בעצם, זה די נבנה, כי יש שלב של הפנמה, שאתה בונה אותו למרכז לקויות למידה, כדי להבין שאתה לא באמת שונה, אלא אתה פועל בדרך אחרת. וכשמבינים שאתה פועל בדרך אחרת, ובונים לך איזה סוג של מערך תמיכה, אם זה אומר לוז צמוד. וזה מה שגרם לי בעצם לעבוד בצורה שיטתית, יסודית, ולהתאמה בתוך כל השוני. כן, היו לי חששות. אבל זה לא דבר שהוא בלתי אפשרי. כיף שאני יכולה לחשוף אנשים לעולם שלי. וכמו שאני אומרת, כאן אני מרגישה ששומעים את זה. אז אני חושבת שהעובדה שמקבלים את זה ושומעים את זה נותן לי את המוטיבציה לעשות את זה. אני חושבת שזה גם, אני רוצה להיות חוקרת. אני חושבת שזה היתרון שלי. זה מנה לקחת את השונות הזאת ולהשתמש בה. אני חושבת שזה המקום לעשות את זה. אם בעבר זה לא היה ככה, היום להיות שונה זה הדבר הכי טוב שלי. אני לא רואה את זה כמונקות, ואני דווקא חושבת שאם כל העולם, לכל העולם היה את המחשבה שיש לנו, אז אולי היה עולם קצת יותר מהר ואפקטיבי וכיף ועם מלא צבעים, אז your loss. לקחת את זה, אוקיי. האם הרגשת שיש לך למי לפנות לגבי הקשיים שאתה חווה בלימודים? אני בן אדם שמאוד קשה להודות בזה שהוא צריך עזרה. מאוד קשה להודות בטעויות, ואני הרבה פעמים אמרתי לעצמי, טוב, ככה או ככה אני אצליח, אני אעבור את זה איכשהו. הייתי בטוחה שאני באה לבד. גם באתי עם איזה שכפץ כזה של מלחמה, כי אמרתי, עכשיו אני צריכה להוכיח להם שיש לי לקויות, וזה גם תמיד היה משהו כזה שנסתר ולא הצליחו להבחן אותו כמו שצריך. בהתחלה קצת היססתי, כי זה אומר שיהיה איזה אדם זר שיהיה מודע לכך שיש לי בעיות בלימודים. אבל בזכות החונכת הזאת עברתי את הקורס הזה בסוף ועברתי אותו בציון די טוב. הצורך היה הרבה סביב ארגון זמן ואיך מנהלים את כל המשימות ומין בלגן אחד שלם ממה עדיף לעשות לפני מה ופשוט איך צולחים את כל המשימות שיש לעשות. ואז צצה לה איזה מחלקה, מרכז לקויות למידה, לשם הגעתי. פרסתי בפניהם את הסיפור שלי, את ההפרעות שלי, את הקשיים שלי. כל פעם שאני רוצה לוותר, אז נותנים לי שוב את הכלים לאיך ללמוד ושאני אצליח ושאני מסוגלת. ועצם זה שאני יודעת שיש מקום שמאמין לי ותומך בי, נותן לי את כל העזרה בעולם, בין אם זה הנפשית ובין אם זה הלימודית, אני יודעת שאני אצליח. אז בפן האישי, היו לי בעיות, כאילו יש לי, בעיות משמעת עצמית מאוד גדולות. שזה ממש השפיע על שנה שעברה בצורה מאוד דרמטית, היא כאילו הייתה שנה על הפנים. ואז הייתי, כאילו ביחד עם המנטורית שלי, עבדנו על זה גם כמו שאתה עשית עם הלוזים. כאילו זה קצת פחות עבד, אז מצאנו שיטות אחרות, שזה כאילו לדבר ולראות כאילו איך אפשר לעבוד, שזה כן יעבוד. וזה ממש השתפר, והשנה כאילו המוצאים שלי בערך פי שתיים יותר גבוהים. הופתעתי. פשוט הופתעתי מהמענה שניתן לי, כאילו מרוחב המענה, גם ברמה של מהרמה הכי פרקטית של בוא נאבחן אותך, בוא נכתוב את זה על דף, בוא נשיג את ההקלות, וגם באמת ברמה הנפשית, כי אני מרגישה שאצלי הלקויות שלי הביאו אותי בעיקר למקום של איזשהו חוסר ביטחון אל מול הלימודים, איזשהו לחץ מאוד גדול, והייתי צריכה אפילו יותר מאת המענה הפרקטי של ההקלות במבחנים, את האוזן הקשבת, ואני מרגישה שהצוות ממש היה שם בשבילי. זה הפך להיות מעבר לרק לדבר על ניהול זמנים ועל ההבחנה ועל הדברים האלה. זה הפך להיות מישהי שאני יכול לסמוך עליה לגמרי ושבאמת שם בשבילי גם ברגעים הכי קשים. ואני לא חושב שהייתי מגיע למקום שאני נמצא בו היום עם השלמות של ההבחנה וכל הדברים בחיים שלי בלעדה. זה הרבה מעבר מסתם לקבל את ההתאמות וללכת. בלתי ניתן לתפיסה במוסד כל כך גדול, שמכיל כל כך הרבה סטודנטים, לקבל מישהי אישית פעם בשבוע למשך שעה, שאנחנו יושבות ומארגנות את הדברים, וזה כבר חוצה את הדברים, כלומר, את הארגון זמן בלבד, זה גם תמיכה רגשית, וגם ככה אני מציפה כל מיני קשיים, שלא בכך אני מצליחה לקרוא להם בשמות, אבל היא מזהה ופשוט מין שיח כזה שכבר באיזשהו שלב אני בעצמי
עולה על הפתרונות תוך כדי, מתוך ההתנסות איתה. וגם אם ידעתי שלפעמים דברים יכולים ללכת בצורה שהיא קשה, גם לי בלימודים, או גם לי עם הבירוקרטיה, תמיד היה לי מענה בתוך היקום המטורף הזה שנקרא אוניברסיטה, ואתה פשוט נכנס כמו דג קטן כזה לצלול שם. אז תמיד היה לי מענה, מענה אמיתי בעיניי, מענה קשוב, שזה משהו שחסר לסטודנטים לקויות למידה והפרעות קשב וריכוז. אני אוהבת את זה, זה מלא הפתעות כאילו בפתקים, זה נחמד. רוצה להקריא? וואו, נראה לי ענינו על הכל תוך כדי. כן. איזו חוויות הצלחה הרגשת במהלך התואר? אז קודם כל שהתקבלתי. זה מבחינתי היה השיא, זה סוג של בשבילי הצלחה, כי זה מאבק, זה פסיכומטרי שהלך לא טוב, ואז קדם מכינה, וכל פעם הייתי על תנאי, אז כל פעם אני צריך להיאבק, תמיד להיאבק במערכת חינוך כלשהי כדי להתקבל. הציון הראשון שלי בעבודה שקיבלתי 96, לא עניין שלא אפשר להגיד ציונים, אבל קיבלתי 96 בעבודת כתיבה, שלקחה לי 3 חודשים של אין ספור שעות, צמצמתי מ-22 עמודים ל-10 עמודים. אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, זה קשה. כשסיימתי את המבחן בחשבון אינפי, שזה מבין הקורסים הכי קשים בשנה א' באוניברסיטה, במיוחד באוניברסיטה העברית אני אגיד את זה. אני לא אגיד שקיבלתי ציון טוב, אני אגיד שעברתי... כן, אנחנו נגיד שעברנו את הבחינה. אז השנה, בסמסטר א', כאילו, היו את המבחנים. עם הקורונה עדיין הלך ממש סבבה עד מעולה. ואז הייתי כזה אוקיי, אז א', אני יכולה לעשות את זה. ב', איזה כיף זה להצליח. פתאום הציונים לאט לאט עולים, כי אתה פתאום יותר מסודר ויותר מאורגן, ואתה לא קופץ על הקורס הזה, ואתה פורס את התואר בצורה נכונה. אני זוכר שהייתי ממש בתוך פערים אדירים, ולא הבנתי שום דבר ממה שרוצים ממני, ולא הבנתי מה המרצים רוצים, והייתי כאילו בראש שאני, טוב, את התואר הזה אני לא עומד לגמור, ובאמת תחת הרבה הרבה תמיכה ועזרה, ופתאום שהביאו לי גם חונך אישי והכל, פתאום הצלחתי להתחיל לעלות על הגל, ופתאום לקבל המון ביטחון עצמי ולהוציא ציונים ממש גבוהים, ובעצם להרגיש באמת שהתואר פתאום נראה הרבה יותר טוב ולא קשה, מהבחורים שבמקום נעזרים כל הזמן, הופך להיות בן אדם שעוזר לאנשים אחרים ויכול לעזור להם. עוברת את הסמסטר ועוברת עוד מבחן ועוד מבחן ובציונים טובים. ואני זוכרת את החומר בשביל להעניק מהידע שקיבלתי. עבורי זו הרגשת ניצחון. זכיתי ללמד 2 בנות מקסימות לקויות למידה. זה אומר שסמכו עליי מספיק ללמד אנשים כמוני. ללמד אנשים עם הקשיים שלי. קשיים שלהם כמובן, אבל קשיים שדומים לי. הם הגיעו למקומות שהם לא האמינו שהם יגיעו והם מאמינות בעצמן. זה פשוט... מכל מה שאמרתי, זה. עכשיו הלמידה שלי הרבה יותר מוצלחת וטובה, ואני מרגישה שאני לא מפוחדת מהחומר, אני באמת לומדת. וזאת ההצלחה שלי, שבתחושה אני מרגישה שאני מבינה ויודעת. מבחינתי ההצלחה האמיתית היא ללמוד. היה לי חוסר בילדות, לא למדתי. לא יודע אם רצו, לא משנה, כרגע אני פה ואני רוצה ללמוד. וזה אני חושב שאת היכולת ואת הרצון, אני חושב שזאת ההצלחה האמיתית. עם כל הקשיים, לא משנה, אם זה קשב וריכוז, לחזור 200 פעמים על מאמרים, להילחם, ללכת לשעות קבלה, להציק, וזה גם שהמרכז הקודם למידה דוחף אותך, ללכת לשעות קבלה. תלך, תשלח את המייל, תעשה, אל תתבייש, תבוא, נעבור ביחד על הפסקן, נחדד, נבין איפה אפשר לשפר, נתאים לך חונך, נעשה כל מה שצריך. אני יכולה לדבר המון, זה משהו מעניין עם ADHD, אנחנו מדברים המון, שזה מרשים. אוקיי, לא כולנו, ספציפית אני, אבל... Yes, please. Thank you. מה הדימוי המתאים? להיות סטודנטית עם לקות למידה זה כמו... מה עלה לך? כיוון. יש כיוון. רכב שיש לו מנוע, אבל במנוע במקום דלק, זה כאילו דלק של מטוסי סילון. אפשר הרחה? לא יודעת. אני חושב שסטודנטים לקויות למידה זה בן אדם שהוא בעצם יהלום לא מלוטש, מלא אבק. נכון. בדיוק, הוא מלא אבק לכלוך. והוא צריך לקבל את העזרה וכל פעם מלצים ממנו עוד חלק, ואז הוא נהיה מבריק. אבל כשהוא נהיה מבריק, אז כל התוצאות מתחילות לצאת, ופתאום הציונים נהיים בשמיים, ופתאום נהיה הכל...
שאתם פתאום מצליחים, וזה הסיפוק האמיתי. זה כמו, אני חושבת, לרוץ מרתון עם עוד מלא אנשים שרצים, ולך יש איזה תיק ממש כבד על הגב שאתה סוחב איתך? להיות דג זהב באוקיינוס. זה מבחינתי. זה פשוט, פשוט לשחות לבד, או עם להקה קטנה, אבל אתה פשוט בממד כל כך גדול, ואתה הרבה פעמים מרגיש אבוד. זה כמו ללכת במקום מסוים, ואז אתה רואה נהר, ואתה אומר לעצמך, אוקיי, אני חושב שאני יודע לשחות ואני צריך לעבור את זה, ואתה רואה מעבר לנהר הזה מדשאה מדהימה, ואתה רואה את כל מה שאתה אי פעם רצית לעשות ולהיות בו, אבל אז בדיוק כשאתה בא להיכנס לנהר, אתה חושש קצת, ואולי אתה תנסה לשחות, ואולי אתה תנסה לעבור איכשהו את הנהר הזה, אבל הפחד שלך מלטבוע הוא יהיה כל כך גדול, שלפעמים זה יכניע אותך, וזה בעיניים להיות סטודנט עם לקות למידה. בעוד שכל האנשים האחרים יבואו ויגידו, אין בעיה, אני יודע לשחות, אני יכול לעשות את זה. אתה תמיד לך את החשש הנוסף הזה. אולי אני לא מצליח באמת, אולי אני לא אוכל. ובעיניי היחידה לקוות למידה היא כמו גשר, שתזכר לי לעבור את זה מבלי החשש הראשוני. זה כמו לקפוץ למים בלי מצפים ולדעת לשחות אחר כך. בעזרת תמיכה וליווי, אבל לדעת שזה אפשרי. אבל באמת, עם הזמן, אני יכול להגיד ש... היום להיות סטודנט עם לקויות למידה זה סוג של ברכה, כי היכולת שלך להתמודד עם הרבה מאוד דברים אחרים שאנשים לא מתמודדים איתם, ושקיבלת כלים בדרך, אז אתה סוחה נכון, בלי פחד. אני חושבת שזה גם מיוחד. אני חושבת שזה אתה היחיד שרץ את זה ככה, אבל גם אתה מצליח וגם אתה מגיע לקו הסיום ויש לך את הדרך שלך. ואולי התיק הזה ככה יפנה אותך קצת לכיוונים ולסיעות אחרות במסלול, אבל זה משהו שאתה מגלה בו המון בדרך. ולהיות סטודנט עם לקות למידה זה לצאת בתחושת ניצחון יותר גדולה מאחרים. צלחת את זה עם התיק שלך. אחרון? אחרון חביב. יום! אוקיי, שאלה הבאה. מצוין, אוי, זה אחרונה. מה היית אומרת למישהו עם לקות למידה שמתלבט אם בכלל לגשת ללימודים או לסטודנט בתחילת הדרך? לבקש עזרה. ובאותה נשימה שאתה מבקש עזרה לדעת שפשוט לא רואים את העולם שלך כמו שאתה רואה אותו, הסיבה שאתה לא מצליח, הסיבה היחידה שאת לא מצליחה או לא מצליח, היא כי עדיין לא מצאת את הדרך למצוא את עצמך. הדבר הראשון שהייתי אומרת לו זה לבחור תחום למקצוע שהוא רוצה בו באופן מלא. כאילו, בעיניי זה הדבר הבסיסי עוד לפני... אצליח, לא אצליח, מה האתגרים? אז לכל סטודנט שרוצה לבוא וללמוד פה, אז שיאמין בעצמו, כי יאמינו בו. אני כילד עם קשב וריכוז ולקויות למידה, לא חוויתי עד האוניברסיטה אמונה. אני הייתי אומר, you're in for a ride, וזה הולך להיות הזוי. יהיו ימים שתשאל את עצמך שאלה אחת, וזה למה עשיתי את זה לעצמי. אבל אז תוך כמה אני מתאמין שכנראה בחרת נכון. יש למי לפנות. אנשים מכירים בלקות הזאת, ואין מה להרגיש עבודים. אני חושבת שהמקום הזה נראה נורא מפחיד ונורא מאיים, אבל ברגע שאתה רואה שיש שם מישהו שיכול להושיט לך את היד וככה באמת לתמוך בך, אז זה פתאום נראה ממש אפשרי וממש בסדר. זהו, שיהיה לכולנו בהצלחה ורק טוב. אמן, לכל סטודנט שיבוא לפה. זהו. זה הכל, נראה לי. זהו. מצוין. סיימתי. אני כבר נוריד רגע? אוקיי. בטח שומעים כזה מלא כזה. היה שווה את הנסיעה. היה שווה את הדרך. ממש, מזה תודה רבה על הכל. תודה לכם. אני מסתכל עליה, ואז אני כזה, תקשיב למה שהיא אומרת, תקשיב למה שהיא אומרת. אה, איזה חורים יפים, וואלה, יש כאן כמה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, אחת, שתיים. אתה מבקש בריקוד, אתה יכול להמשיך ללכת ולגיד. אה, אני צריכה לזה מהפיים, אוקיי, אני צריכה מהפיים. תודה לכם.